שלום לכולן ושלום לכולם וברוכים הבאים לתוכנית ללא צנזורה, התוכנית של העם מבתוך העם למען העם, התוכנית שמביאה לכם את המטפלים האלטרנטיביים והאנשים האלטרנטיביים עם המידע הכי אלטרנטיבי חשוב ומעניין שאפשר לדמיין בכלל בימינו. אז אם אתה או את מטפלים אלטרנטיביים, אנא צרו איתי קשר במייל הזה nocensorshiptv@gmail.com ותגידו אני רוצה להתראיין, ואז נתחיל לגלגל את הגלגל משם. בנוסף לזה אני רוצה להודות לכל מי שתרם ותרמה, ומי שרוצה לתרום או רוצה לתרום, זה מאוד מאוד עוזר. אז אני כבר מראה לכם את הדף באתר שלנו המיוחד לתמיכה, יש לנו כל מיני סכומים, וליד כל סכום אפשר או בכרטיס אשראי, על ידי לחיצה כאן, נפתח דף מאובטח, ואפשר לעשות העברה בכרטיס אשראי, ומי שרוצה בביט, ליד המילה ביט יש לחץ כאן, לוחצים מבתוך הטלפון וזה פותח את האפליקציית ביט ואפשר להמשיך. תודה רבה. אפשר גם בפייבוקס למספר הזה או ללחוץ על הקישור הזה שפותח את הפייבוקס. מי שרוצה העברה בנקאית גם מאוד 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 עוזר, ומי שמתעקש על פייפל פשוט ללחוץ על הכפתור הצהוב טרום ואז נפתח הפייפל. תודה רבה באמת לכולכם, וגם כל מי שצופה בנו עכשיו בפעם הראשונה ורוצה להמשיך לקבל תכנים, כל מה שעליכם לעשות זה להצטרף לקבוצת הטלגרם שלנו, We Are Free TV, בטלגרם, מילה אחת, בלי רווחים, בלי נקודות, בלי מקפים, We Are Free TV. ושם אנחנו מעלים קישור לכל רעיון חדש, למי שאין טלגרם יכול ללכת לגוגל ולחפש We Are Free.TV, להגיע לאתר, ללחוץ על הצטרפות, לשים את המייל, וככה תקבלו מייל עם כל רעיון חדש. תודה רבה, ותפיצו בבקשה את הרעיון הזה בכל רשת חברתית שעולה על רוחכן. והיום האורח שלי בתוכנית שלנו המיוחדת הוא האדון ליאור לוי. ומה הוא? הוא מרפא סיני, 18 שנות ניסיון, בעל תואר אקדמאי במתמטיקה ובאלקטרוניקה, מקדם ומפתח את תחום רפואת השיניים הטבעית. שם הרעיון, רפואת השיניים הטבעית היא אמיתית ומוכיחה שאלוהים לא טעה. אנחנו הולכים לדבר על רפואה סינית, שבועת היפוקרטס, ריפוי חניכיים טבעי, טעויות שאנחנו עושים, קורס אינטרנטי ועוד דברים חשובים ומעניינים. אם כן, שלום לך ליאור לוי, מה שלום פעם? אהלן, מיכאל, איזה כיף להיות כאן, כמה זמן עד שהתבשלנו להגיע לרעיון הזה. והנה אנחנו כאן, בשעה טובה ומוצלחת, אז בוא תן לנו רקע קצר של מי אתה, למה אתה, מאיפה אתה בא ולאן אתה הולך. תודה רבה. אז כמו שאמרת, אני ב-18 שנים האחרונות מרפא סיני, מטפל ברפואה סינית, זה אומר עושה עבודה בעיקר של דיקור סיני, צמחים, צמחי מרפא, עבודה אנרגטית, טיפולים, אבל בשלוש שנים האחרונות אני מתמחה ומפתח את התחום הזה שגיליתי של רפואת שיניים טבעית, איך לרפא חניכיים באופן טבעי ושיניים שיודעות להתרפא באופן טבעי, וזה אותי הדהים כמה גילויים עשיתי במחקר של השלוש שנים האחרונות האלה. לפני זה הייתי, כמו שאמרת, עם תארים אקדמיים, עבדתי 3.5 שנים בהייטק, עד שראיתי שזה לא בשבילי, ועזבתי ללימודים מלאים של רפואה סינית, למדתי 6 שנים, מתוכם 4 שנים, מתוך ה6 שנים האלה 4 שנים של רפואה מודרנית, רפואה בעצם רגילה, כחלק מהלימודים, וזהו, אני כאן להביא איזושהי בשורה שקשורה לרפואת שיניים טבעית, להראות איך אפשר לשקם חניכיים, כיסי חניכיים, דלקות כרוניות, דימומים של החניכיים, והכל זה קשור לגוף, לאיברים מסוימים, ואשמח לשתף אתכם בכל מיני תובנות שגיליתי ו... פיתחתי בתחום הזה. מדהים, אז כל מי שצופה בנו ביוטיוב, כפי שאתם רואים, הולך להיות פה רעיון מאוד מעניין, אבל מאחר ואנחנו מצונזרים ביוטיוב, ואנחנו עלולים להגיד משהו של יוטיוב לא מרשה או מרשה, אז עוד רגע הרעיון הזה ייקטע ביוטיוב, אבל אל תדאגו, כי מתחת לסרטון ביוטיוב יש קישור ישירות לרעיון המלא אצלנו באתר העצמאי, איפה שאי אפשר לצנזר אותנו אף פעם. מוכנים יוטיוב? 3, 2, 1, נקטע!